שלום, תודה שהצטרפתם אליי. היום מתארח אצלי בחדר אלירן עטר. שלום אלירן. שלום חמוד. רציתי לשאול, אתה זוכר את הגול הראשון שכבשת בתור ילד? מנסה לזכור את הגול הראשון בתור ילד. התחלתי לשחק בגיל שבע, פחות או יותר בגילך. הגול הראשון שאני זוכר זה פחות או יותר שהתחלנו לשחק ב-11 על 11 מול הפועל ירושלים, באיצטדיון שכונת התקווה, אחד הגולים המוכרים שלי. קיבלתי כדור בשמאל, נכנסתי לימין, באתי לרחוק. זה הגול הראשון שלי שאני זוכר. איזה תלמיד היית בבית הספר? שאלה טובה. הייתי תלמיד טוב עד כיתה י', בכיתה י' עליתי לבוגרים כבר, בגיל 16, מנערים א', אימוני בוקר, אז הלימודים והכדור האלה קצת התנגש. בסך הכל הייתי תלמיד טוב. איזה מקצועות אהבת או לא אהבת? אהבתי את כל המקצועות, אהבתי ללמוד. במיוחד אהבתי את מקצוע שיעור תנ"ך. את מי הרצת בתור ילד? רונלדו. למה דווקא רונלדו? מבחינתי הוא השחקן הכי טוב בכל הזמנים. החלוץ הכי טוב בכל הזמנים. מה בראש נהיה אחרי הגול? אני אגיד לך, כשהייתי בגיל 16 עליתי לבוגרים. עכשיו לשחק בבוגרים ולשחק בנערים א', בנוער, זה לא כמו לשחק עם קהל, עם שלוש, עם ארבע, עם שלושים אלף קהל לצורך העניין כרגע. חזי שירזי סיפר לי, אמר לי יותר נכון, הרגשה של לתת גול זה משהו שרק אה, שחקני התקפה יכולים להבין, כי רק שחקני התקפה רובם נותנים גולים, בעיקר. היא הרגשה שקשה מאוד לתאר. הרגשה עילאית, הרגשה של כיף, הרגשה של אה, אושר. הבן שלך יהיה שחקן כדורגל? הבן שלי כרגע רק בן שנה. יש לו עוד הרבה זמן עד שבגדול הילד שלי יחליט מה הוא רוצה להיות. מה אתה יכול להמליץ לילד שרוצה להיות כדורגלן? ילד שרוצה להיות כדורגלן צריך להתמיד, צריך להיות תלמיד טוב, צריך להיות ילד טוב, צריך להשקיע בכדורגל, לתת את כל כולו למען הכדורגל בשביל להצליח. אתה שומע את הקש, שר לך בזמן רוב הפעמים אני לא שומע, אתה מרוכז, רוב הזמן אתה מרוכז במשחק, אבל כשאתה שומע זה עושה לך הרגשה של אושר, של כיף. שמח מאוד. למה דווקא בחרת בכדורגל? האמת שזה הדבר היחידי שהתחברתי אליו מגיל קטן. הייתי משחק בבית, הייתי משחק בחצר, הייתי משחק 24 שעות. כל עוד הייתי ער, הייתי משחק כדורגל. זה המקצוע שהכי אהבתי. אני שמח שכן הצלחתי, הצלחתי להגשים את עצמי. לסיום, איך את חושבת לפני משחק ערב גמר גביע? התחושות הן טובות, אנחנו צריכים להתכונן, יש לנו שתי מטרות כרגע, גם פלייאוף עליון וגם גביע. בעיקרון התחושות הן טובות, ההרגשה היא בסדר. ת, תודה, אלירם. תודה לך, חאמון. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, נתראה בפעם הבאה.